שלום, אני דוקטור תמר אילם גינדין, גינדין זה מהבית, אילם זה מאבא של הגדולים שלי, ודוקטור זה מהאוניברסיטה העברית בירושלים. אני נספחת התרבות הראשונה של ישראל באיראן החופשית, ועד שאיראן תהיה חופשית, אני בונה גשרים בין עם ישראל לעם האיראני, ופוקחת עיניים בשני הצדדים, כדי להראות שבצד השני יש בני אדם, והם בדיוק כמונו. הפעם אני לבושה קצת שונה, אז אנחנו קצת נדבר על הלבוש של אנשים באיראן, ונדבר על עוד פנים בחייהן של אנשים באיראן. אני מזמינה אתכם לראות דברים שבהם אנחנו שונים, אבל בבסיס, בסופו של דבר, גם ההבדלים האלה זה מה שעושה את זה כל כך מעניין. אז בואו נשמע על כסף, על מין, על נישואין, על הצלחה, וכמובן על היג'אב.